השיער הוא סימן בלעדי ליונקים. אם נעצום לרגע את העיניים וניגע בחולייתן, אם אנחנו מרגישים ריר וקסקסים, אז זה דג. אם אנחנו מרגישים ריר בלי קסקסים, זה דוחי. אם אנחנו מרגישים קסקסים בלי ריר, זה זוחל. אם אנחנו מרגישים נוצות, זה עוף. ואם אנחנו מרגישים שיער, זה יונק. רק ליונקים יש שיער, כמו קוף הסאקי שאנחנו רואים כאן לפנינו. השיער הוא חלק מהאור, והוא צומח מהשכבה החיצונית של האור, שנקראת אפידרמיס. השיער גדל מתוך זקיקים שבאור, באפידרמיס, ובסיס השערה, שהוא שורש, שורש השערה, שהוא חלק מהאפידרמיס, שוקע לתוך שכבות עמוקות יותר של האור. כלומר, זה האפידרמיס, והשערה, אם השערה נמצאת כאן בין הידיים שלי, היא שוקעת פנימה אל תוך השכבות העמוקות יותר של האור, שנקראות דרמיס, ובהמשך ההיפודרמיס. אז השיער הוא חלק, הוא תוצר אפידרמלי מהשכבה החיצונית של האור, האפידרמיס, והחלק של השערה שבולט החוצה מהאור קרוי בשם שפט, או ציר השערה. בצמוד לזקיקי השיער מצויות בלוטות חלב, סבצאוס גלנץ, שמפרישות חומר שיחה על השערה ועל האור. בנוסף לכך, בצמוד לשורש השערה, בסמוך לשורש, ישנו שריר לא רצוני קטן, שנקרא בשם ארקטור פילי, שהתפקיד שלו למשוך את השערה ולסמר אותה, בקור, בפחד, בתנאים אחרים. כאן אנחנו יכולים לראות את שורש השערה החום, שקוע, בתוך האור. אנחנו יכולים לראות השכבות של האפידרמיס הן הוורודות הכהות יחסית, והן שקועות עמוק אל תוך שכבות האור, אל תוך הדרמיס, שהן בהירה, השכבה של הדרמיס, שהיא בהירה יותר, שנמצאת מתחת לאפידרמיס. כלומר, הצד העליון הוא הצד של האפידרמיס, של האור, והצד התחתון הוא הדרמיס, ולתוכו שקע שורש השערה, ואנחנו רואים את האפידרמיס שעוטף אותה. אפשר לראות גם כן, בצמוד לצד החום מצד שמאל, אפשר לראות את השריר הוורוד שמתקשר אל שורש השערה ויכול לסמר אותה. בצד ימין אנחנו יכולים לראות שהשערה עשויה משלוש שכבות, מליבה שנמצאת במרכז, מדולה, קורטקס שעוטף אותה, ומסביב לזה קוטיקולה שעשויה כמו רעפים רעפים שסוגרת על השערה. את כל זה אפשר לראות רק במיקרוסקופ. השערה עצמה עשויה מחומר שנקרא קרטין, חומר קשה יחסית, שמרכיב גם כן את הציפורניים שלנו, את הקרניים של בעלי חיים שונים, ואל הקרטין מורבצים מינרלים שונים שנותנים לשערה את הקושי שלה. ישנם שני טיפוסים של שיער. שערות מלעניות, שנקראות כך מהמילה מלען, שזה הזיף הארוך שיש בפרי של הדגניים. הן שערות קשות בדרך כלל וארוכות. כאן גם נכללים הקוצים, הדורבנות ושערות החישה, כמו בדורבן שאנחנו יכולים לראות כאן לפנינו. והסוג השני זה שערות פרווה, שהן רכות, ארוכות, בדרך כלל מפותלות, והופכות כמדובללות, כמו הצמר של הכבשה שלפנינו. כאן בצ'יטה אנחנו יכולים לראות במקום שמסומן בחץ, את השערות המלעניות, השחורות והקשות, שבולטות מעבר לשערות הפרווה הקצרות יותר. וגם כאן, בחתול הביצה, אפשר לראות את שערות החישה שבשפם, אלה הן שערות מלעניות, וגם את ציצית השיער שיש לו בקצות האוזניים, שיש לכל החתולים בקצות האוזניים, והן גם שערות מלעניות. התפקיד החשוב ביותר של השיער הוא לשמש כשכבת בידוד של הגוף. הוא מבודד את הגוף מטמפרטורת סביבה, מה שמאפשר ומסייע ליונקים לשמור על טמפרטורת גוף קבועה. הבידוד הזה יכול לעבוד לשני הכיוונים. רוב בעלי החיים שחיים באזורים חמים יהיו בעלי פרווה קצרה והם צריכים לאבד חומר הצידה. אבל חלק, כמו האנטילופה שאנחנו רואים כאן, לוקחים פרווה עבה מאוד והיא מונעת מהחום להיכנס אל תוך הגוף שלהם. כך גם העז הבדואית שלפנינו, היא חיה באזורים חמים, אבל יש לה פרווה ארוכה והפרווה הזאת מונעת מהחום שבחוץ להיכנס אל תוך גופה. מאחר ומזג האוויר משתנה לאורך השנה, גם התפקיד של הפרווה בבידוד משתנה לאורך השנה. ולכן בעלי חיים רבים, בעיקר בבתי גידול שבהם יש הבדל בין טמפרטורת הקיץ לחורף, מחליפים את הסביבה, את הפרווה בהתאם לעונה.
הנה לפנינו יש פרוות גב של צבי ארץ ישראלי, מימין פרווה בקיץ, ומשמאל פרווה בחורף. ואנחנו יכולים לראות שפרוות הקיץ בהירה, היא קצרה יותר, והיא מבריקה בכדי שתוכל להחזיר את החום ולמנוע ממנו להיכנס אל הגוף. לעומת זה, פרוות החורף היא כהה, היא ארוכה יותר, והיא לא מבריקה בכדי שתוכל לקלוט את הגוף, את החום, אל הגוף, ולשמור על טמפרטורת הגוף. ככה זה נראה בבעל החיים השלם. אנחנו יכולים לראות כאן מצד ימין, זאב עוטה פרוות חורף ארוכה ויפה, ומשמאל אנחנו יכולים לראות זאב עם פרוות קיץ קצרה. אנחנו יכולים לראות שפרוות הקיץ בזאב עוד לא הוחלפה לגמרי. יש לו עדיין שרידים של פרוות החורף, רואים שעל הראש שלו ועל הצוואר השיער ארוך. כל מי שיש לו כלב או חתול מכיר את ההחלפה הזאת שחלה לקראת החורף או לקראת הקיץ, כאשר כל הבית מתמלא בשיער של הכלב או של החתול. ההבדל בין פרוות החורף לפרוות הקיץ שונה במינים שונים, בהתאם להבדל בין החורף והקיץ שהם חווים. כאן יש לנו טבלה שבה מדדו את כושר הבידוד של הפרווה, לקחו פרווה של בעל חיים כזה שמת, ובדקו כמה חום עובר דרכה. וכפי שאפשר לראות כאן, פרוות החורף של דוב שחור מבודדת פי שניים מפרוות הקיץ שלו. הוא חי בחורף קר מאוד, לעומת זה בקיץ המצב שלו הרבה יותר טוב, אז הוא לא צריך בידוד כל כך קיצוני. גם בדובי קוטב אנחנו יכולים לראות את זה, וגם בזאבים ובשואלים אנחנו רואים הבדל גדול בין פרוות חורף לפרוות קיץ. לעומת זה, באחבר המושק, שמבלה הרבה מזמנו בשחייה במים קרים, אין כמעט הבדל בין העונות, כי הוא כל הזמן נמצא בתוך מים קרים. ההבדל בין הקיץ לחורף פחות חשוב, המים קרים שם גם בקיץ וגם בחורף, לכן הפרווה כמעט אינה משנה את כושר הבידוד שלה על פני העונות. איך מתרחש ההבדל הזה בכושר הבידוד של הפרווה? ראינו כבר שפרוות הקיץ היא קצרה, בהירה ומבריקה. אבל איך זה קורה? כאשר בוחנים את הפרווה מקרוב, רואים משמאל למטה שפרוות הקיץ כוללת שערות פחות צפופות ודקות יותר. לעומת זה, פרוות החורף שנמצאת מעליה, רואים שהשערות עבות יותר וצפופות יותר. אז זה הבדל אחד. איך השערות הופכות להיות עבות יותר? את זה אנחנו יכולים לראות בצד ימין של האיור. מה שאנחנו רואים שבפרוות החורף יש חללים גדולים מאוד, החללים האלה מלאים באוויר, אוויר הוא מבודד מצוין, ולכן השערה האהבה יותר מכילה יותר אוויר ומבודדת יותר מאשר פרוות הקיץ שבה החללים קטנים יותר והשיער דק יותר, כפי שאפשר לראות בצד ימין למטה. כך השיער מקנה כושר בידוד מצוין שמאפשר לבעל החיים החביב הזה שאנחנו רואים כאן, לוטרת מים, לצוף שעות רבות במים הקרים של אלסקה. מה עושים יונקים אחרים? שאין להם שערות, כמו למשל הלוויתנים. איך הם חיים במים קרים וצוללים לתוך מים עמוקים וקרים? ובכן, מה שאצלהם ממלא את המקום של השיער, זה שכבת שומן עבה מאוד, שיש להם בתת האור, בהיפודרמיס שנמצא מתחת, יש לנו אמרנו, אפידרמיס זה השכבה החיצונית של האור, מתחת לזה האור האמיתי שזה הדרמיס, ומתחת לזה שכבה שנקראת היפודרמיס, כמו שאנחנו יכולים לראות בצד שמאל למטה, מה שמסומן כאן בצהוב, השכבה הצהובה האהבה הזאת, היא שכבת השומן שישנה באור, ובלוויתנים היא אהבה מאוד. בצד שמאל למעלה אנחנו יכולים לראות אור של דולפין, ואנחנו יכולים לראות שהאפידרמיס והדרמיס הם השכבה השחורה הדקה של למעלה, ומתחת לזה כל השכבה הצהובה שנראית כמו ספוג, היא בעצם ההיפודרמיס שרווי בשומן. זה מאפשר להם לחיות במים קרים מאוד. כאן אנחנו יכולים לראות אור של לוויתן שניצוד. שוב פעם, השכבה השחורה הדקה היא הדרמיס והאפידרמיס, וכל השכבה הלבנה האהבה שמתחת היא השומן, שכבת השומן האהבה של ההיפודרמיס, שמבודדת את הלוויתן מטמפרטורת הסביבה ומאפשרת לו לשרוד למרות שאין לו שיער. הצבע של השיער, מה מקנה לו את הצבע? בתוך השיער ישנם חומרי צבע, צבענים או פיגמנטים, שמיוצרים בתאים מיוחדים שנקראים בשם מלנוציטים. ולחומר הצבע הזה, לפיגמנטים, אנחנו קוראים בדרך כלל בשם מלנין. ישנם סוגים שונים של מלנין, והוא מיוצר במלנוציטים שנמצאים בשכבה התחתונה ביותר של האפידרמיס. הצבע של השיער
תלוי באיזה סוגים של מלנין יש, איזה כמות של מלנין יש, ואיך הוא מתפזר באזורים שונים של הגוף ושל האור. כל הפיזור וכל הכמות נקבעים בדרך כלל גנטית. היונקים שנולדים לא מפותחים יחסית, כמו הגור של הירבוע שאנחנו רואים כאן, נולדים עוד לפני שהייצור של הפיגמנטים, של הצבען, של המלנין, נעשה, ואז הם בעצם שקופים, הצבע שלהם ורוד, בגלל כלי הדם שיש להם באור, הם נראים ככה, ורק כעבור כמה ימים, אחרי ההמלטה, הם מקבלים את הצבע האפור של האור שלהם, ובהמשך גם יצמח השיער עם המלנין, והם יקבלו את הצבע של הבוגר. אחרי שהמלנין נודד ומתיישב באור, הוא בולע קרינה, כולל אור בטווח העל סגול, ובכך מגן מקרינה מזיקה של השמש. ככל שגדלה חשיפה לשמש, כך גדלה הפרשת המלנין מהמלנוציטים, והאור הופך לכהה יותר. המלנין, צריך לציין, הוא לא נע כמולקולה חופשית באור, אלא בדרך כלל הוא מקובע לחלבונים אחרים שנמצאים בתוך האור. והשילוב של נגזרות שונות יוצר את הצבעים השונים של השיער או של האור, כמו למשל השיער שחור לבן שאנחנו רואים בקוף הקולובוס שכאן, או השיער האדום שאנחנו רואים בפנדה האדומה שכאן. המקור של המלנין הוא בחומצת אמינו, שנקראת בשם טירוזין, שהופכת למלנין דרך מספר שלבים בעזרת האנזים טירוזינזה. חוסר גנטי באנזים הזה מוביל ללבקנות, שיכולה להופיע בבעלי חיים שונים, כמו שאנחנו רואים כאן בתמונה. ראוי לשים לב כי המלנין מקנה את הצבע לא רק לשיער, אלא גם לאור, לעיניים ולכל איבר צבעוני אחר שישנו. ולכן למשל בתמונה כאן אנחנו יכולים לראות נחש לבקן, שבאור שלו חסר האנזים, הטירוזינזה, ולכן בעצם אין לו את האפשרות לסנטז את המלנין, ולכן אין לו את הצבעים האופייניים של המין. יש מקרים שבהם אחד מהסוגים של המלנין נמצא בכמות נמוכה יחסית, ואז אנחנו מקבלים פרטים שיש להם צבע שונה ממרבית הפרטים באותו מין. בדרך כלל בהיר יותר. הם לא לבקנים, יש להם פיגמנטים, אבל יש להם הרכב פיגמנטים שונה. וכאן אנחנו יכולים לראות דוגמה נדירה לכך, לביאה בהירה, אריות לבנים, יש דבר כזה, מעט מאוד ונדירים. אנחנו יכולים לראות שהיא בהירה יותר מאשר אחיותיה שנמצאות מאחריה. זה יכול להיות אפילו באותה המלטה שחלק יהיו לבנים וחלק יהיו כהים יותר. תפקיד נוסף של השיער הוא נוי ומשיכת בן הזוג, כמו הרעמה המפוארת של האריה שאנחנו יכולים לראות כאן, שנועדה להרשים את הנקבות, כמו גם את הסחרים האחרים שרוצים להתחרות איתו על הנקבות שישנן. ולמשל באריות מצאו שככל שהרעמה כהה יותר, כמו של האריה שאנחנו רואים כאן בהשוואה לאריה שראינו קודם, הרי שהנקבות, הרעמה הכהה יותר, מושכת יותר נקבות והוא נראה מושך יותר בעיני הלוויות. והנה כאן צבעוניות של השיער באנטילופה, אפשר לראות איזה דגמים יפים יכולים להיווצר כתוצאה מפיזור שונה של המלנין באור ובשיער. תפקיד נוסף של השיער הוא הגנה, כאשר השערות המלעניות הופכות לקוצים מרשימים, כמו הדורבן שיש כאן, שבעזרת הקוצים האלה יכול להרתיע אפילו אריות. הצבעים של השיער יכולים לספק הסוואה מצוינת בטורפים שנוהגים להסתתר ולזנק על תרפם ממערב, או בעלי חיים שמסתתרים מפני הטורפים. במקרה הזה אנחנו רואים כאן את הנמר על העץ, ואנחנו יכולים לראות איך הוא נעלם על רקע העץ. גם כשאנחנו מסתכלים עליו מקרוב, אנחנו רואים איזה יופי הוא מתמזג בתוך הרקע של העץ, ובואו נראה מה מאפשרת לו ההסוואה הזאת. אנחנו רואים כאן אימפלה שרואה בנחת מתחת לעץ, היא רגועה לחלוטין ואוכלת את העשב. מיד תשמעו קריאות אזהרה, נביחות של בבונים שנמצאים באזור. והנה הנמר, בלי שהיא הרגישה בו בכלל, זינק עליה, תופס אותה, וכל הבבונים שנבחו קודם והזהירו את האימפלה, והיא לא שמעה להם, יכלו, ראו את הנמר, אבל היא לא ראתה את הנמר. כאן אנחנו יכולים לראות מין של חתול בגודל בינוני, סרבל, ותראו איך שהוא נעלם
בתוך הצמחייה, בתוך הסוונה שבה הוא חי ועורב לטרף. ואפילו קבוצת האריות שרובצת כאן בצל נעלמת בתוך הרקע הזה. אני פעם אחת ראיתי חזיר יבלות שרץ ולא ראה שהאריות שוכבים שם, ופשוט דרך על האריות תוך כדי הריצה שלו. אבל הם היו כל כך מופתעים ולא ציפו, ולכן הוא יכול היה לברוח מבלי שהם יצודו אותו ומבלי שהוא שילם ביוקר על הטעות הזאת. צבעים של שיער יכולים לשמש גם כצבעי אזהרה. כאן אנחנו רואים גירית דבש, ואצל גירית הדבש היא שחורה, אבל הגב שלה הוא בצבע לבן או בצבע אפור בהיר שבולט מאוד על הרקע השחור של הגחון שלה. זה מבליט אותה, על ידי כך רואים אותה, ובעצם היא משדרת אזהרה, אל תתעסקו איתי, ובאמת בעלי חיים גדולים, כולל אריות, לא מתעסקים עם גירית דבש. היא בעל חיים תוקפני מאוד, חזק מאוד, ולא כדאי להתעסק איתו. לפעמים הדגם של הצבעים משמש גם כן לתקשורת. במקרה הזה החזירים נולדים עם כותונת פסים, עם פרווה של פסים, שאומרת, אנחנו צעירים, תנו לנו להגיע לאוכל, תנו לנו לאכול, למרות שעכשיו זה לא התור שלנו, אלא אתם הבוגרים צריכים לאכול קודם, אל תתקפו, תתקפו אותנו על השטויות שאנחנו עושים, כי אנחנו עדיין צעירים וכו', ובערך בגיל חודש-חודשיים, הפרווה הזאת מתחילה להיעלם ומקבלים את הצבע של הבוגר. השיער גם יכול לסמל מעמד חברתי, כמו למשל הגורילה המבוגר שאנחנו רואים כאן, שהגב שלו שמסומן בחץ, כסוף, ומסמן לכל האחרים שהנה אני הזכר הדומיננטי. לבסוף, השיער יכול להיות מעורב גם כן במבנים אחרים בגוף. אנחנו יכולים לראות כאן בקרניים של הבפלו, שבבסיס הקרן ישנו השיער, אפשר עדיין לראות את השיער שהולך ונאסף לקבוצה המחודדת. על השיער הזה מופרש קרטין, שיוצר את המבנה הקשה של הקרן. כלומר, גם הקרן של הקרנף וגם הקרניים של הבפלו הן בעצם שיער שהתארך, שעליו הורבץ קרטין ויצר את המבנה של הקרן. לסיכום, השיער הוא סימן ייחודי ליונקים. יש לו תפקידים רבים. התפקיד החשוב ביותר הוא בידוד, אבל בנוסף יש לו תפקידים נוספים, למשוך בן זוג, לתקשורת, הסוואה, אזהרה, הבלטת המעמד החברתי. כל אלה הם תפקידים של השיער שהוא סימן ייחודי ליונקים.